תעזוב אותי. שתוק. תסתובב. הם חפשו עליי כבר. תוציא מה שיש לך פה. הובל לאביכם נזלו לי קלסון. הוא מסיבוני, כמעט בסיירה אחת תהרון. עזוב אותו, עזוב אותו. אני סומך עליו כמו הילד שלי, עזוב אותו. סיבק מנו, סנפור. מה גם אתה רוצה לחפש לי בתחתונים? סנפור, תתעלם ממנו. תלה עליי, תסתכל אליי. סנפור. תתעלם ממנו. הוא לא פה, רק אנחנו פה. בסו בלעמד רומן על חיר. שב, שב. תגיד לו כבר כבר לזרקת אותי לקיר. בוא, בואי תראה, בוא. יש לי מחבל מתאבד שכבר נמצא בירושלים. לא מעניין אותי. מקור נסער אני בפנים או שאני מתקשר למנהלים שלי. אז גם אני אתקשר למנהל שלי ואתה עדיין תשאר בחוץ. אתה יודע מה קורה עכשיו? אתה מבין את הסיטואציה? שב בשקט, תן לעבוד.